ברכה גדולה מהמקום אשר כל הברכה יוצאת ממנו, כן, ברכה שמציון. הכל מגיע, כל הברכה מגיעה מכאן, אז כל אחד ואחד מכם, בני משפחותיכם, כולם, בתוך כל עם ישראל, כל מכריכם, כל ענייניכם, הכל, יתברך בברכה שלמה לשנה טובה, מתוקה, מבורכת. לברך גם את מדינת ישראל שתחזור, תתחזק, תעלה חזרה על הפסים הנכונים, תחבר אל הלב שלה, שזה המקום. ונשוב כולנו יחד בשמחה וברננה אל המקום הזה, בנוי כתיקונו. אייל אמר לי שככה, המחשבה זה כיוון שאנשים נוסעים, מרגישים איזה צורך לנסוע לראש השנה, אז אי אפשר בלי לנסוע, אבל אנחנו חושבים שבאמת הנסיעה העמוקה היא דווקא הנסיעה לפה, שזה המקום, כמו שהרב הרל הזכיר, שמקום כפרתו של אדם הראשון, המקום שצבור אפרו של יצחק אבינו. ובאמת גם אפשר להבין שהמקום הזה הוא באמת המקום, שהוא מקום למעלה מן המקום, וזמן למעלה מזמן, ואדם למעלה מאדם. טוב, אז אנחנו בחסד השם העצומים עלינו בהר הקודש בירושלים. מה שאנחנו וכל עם ישראל בוכים ומתפללים ומקווים ומחכים, הנה אלוהינו זה, קיווינו לו ויושיענו. צריך גם לדעת לקבל את הישועה, לחוות אותה, כן? כתוב שאין בעל הנס מכיר בניסו. יש חשש כזה שאדם לא ישים לב. אנחנו רואים שעם ישראל עבר את הניסיונות האלה כבר ביציאה ממצרים, להכיר את גודל הנס ואת גודל השעה. אז אנחנו משתדלים להכיר טובה והודעה לבורא עולם הקדוש ברוך הוא, באמת להכיר, להשתדל בגודל השעה הגדולה, שבאמת אנחנו שווים לכאן אחרי 2000 שנות גלות. טוב, דחיתי לסיום על מסכת סוכה. אדרן לך מסכת סוכה, סתן לך מסכת סוכה. לא נתנשם אלך מסכת סוכה ולא נתנשם אלך, לא בעל מעדים ולא בעל מדעי התא. ללמוד ללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תנור תורתך באהבה. היום ימי הסליחות, מקשיב לנו סליחה, מחילה וכפרה ותשובה. זה לא רק במובן הפרטי והאישי, ובעיקר במובן הכללי והלאומי, שאנחנו עוד לא הצלחנו להגיע למדרגה שבה המקום הזה הוא המקום שבו מסתובבים בחצרות בית השם, מסתובבים בניו של הקדוש ברוך הוא, בניו רחומיו, בני אברהם, יצחק ויעקב, שאלינו מצפה. ואנחנו יכולים לשמוע פה איזה שוטר מהוואף שאומר לשוטר שלנו, שכיוון שהוא מהוואף יכול ללכת איפה שהוא רוצה, כי בכל הוא פה הבעלים. וזה דבר שאתה רואה את השוטרים שלנו. שוטר ענה לו יפה. מה אמר לו? הפעם השוטר ענה לו יפה. מה אמר לו? אנחנו בעלי הבית פה ולא אתה. הוא אמר לו? ככה עכשיו, כן. אז הנה, אנחנו רואים סימנים של גאולה. זה כבר התחלה טובה מאוד מאוד מאוד. באמת, הוא אמר לו ככה, זה נפת את זה. בדידנו, עבור גם. יש לי עוד עד. יפה, יפה.